עכשיו הגענו למקלחת ב... איך קוראים לעיר הזאת? ז'קאר. ז'קאר. במאונטן ריזורט. מאונטן ריזורט, משהו מאוד חדש ונקי ומצוחצח. ובואו איתי לראות את המקלחת. זה ייקח הרבה זמן, הטיול למקלחת? זה יציאת מצרים, קדימה, צעדי. אחת, בואי יש מדרגה, תזרי. הלכתי, הלכתי, הלכתי. אני הולכת עם מכשיר, אז עכשיו אני צריכה לצעוד מהשירותים לכאן. הדבר הזה נופל לי על הראש, ואני צריכה לשבת באיזשהו מקום ולכוון את הברז. עכשיו אני אחזור, תראו כמה זמן. אחת, שתיים, שלוש. ואני רוצה גם פוחי, רק רגע, סליחה שאני, סליחה שאני עושה לך גיבוש, מסע גיבוש. תראי לנו גם את הגודל של המקלחת בהליכה משמאל, כן, משמאל לימין, בבקשה. די ליבוע, פה יותר ארוך טיפה. כן, בבקשה. אחד, שתיים. שלוש וחצי, שתיים וחצי נגיד. בקיצור... זה יותר קצר קצת. אבל מלא מקום. המון, אפשר לעשות פה... מסיבת ריקודים. שלושים אנשים יכולים להתקלח. בוז. אורגיה של מקלחת. טוב, זהו, עד כאן. טוב.